בתקופה שהייתי בחברון, היה לנו סיור, שבדרך כלל אלה אם כן קורה משהו חריג, לסיור הזה אין יותר מדי מה לעשות. אתה מסתובב בין המוצבים, מפטרל קצת בשכונות, אבל אם שום דבר מיוחד אין לך הרבה מה לעשות. ואחד הרוטינות הקבועות בסיור, חוץ מכל הקטע המבצעים, היה להיכנס לכרמים באזור חברון. חברון זה אזור הררי ויש שם המון המון כרמים שמייצרים, שמשמשים לייצור יין. וכל יום במרכז הפלוגה, הסיור שהיה חוזר היה שם כמה אשכולות ענבים יפים, זה, היינו שם בתקופה שזה בדיוק היה בציר, ענבים מאוד מאוד יפים שהיינו שמים במרכז, לפעמים היה גם תאנים או עצי פרי אחרים שיש שם באזור. וכל פעם עם הסיור היינו מכנים את הג'יפ בכניסה לכרמים, נכנסים פנימה ומתחילים לקטוף הרבה מאוד ענבים. עכשיו אני הייתי חלק מפלוגת בייניש, שזה בני ישיבות. ובני ישיבות יש להם, היה לנו את הסימוכים ההלכתיים ללמה זה נכון לעשות את הדבר הזה. הכרם הזה הוא כרם פלסטיני, שזה אומר שמותר לקחת ממנו. מעבר לזה שאם אתה עובר בשדה, אם אתה הולך לטיול עכשיו, יש עץ תפוחים, אתה כותב תפוח ותכלס לחקלאי לא אכפת. אבל להיכנס על בסיס יומיומי, יום-יום, ולקחת לא רק לעצמך איזה כמה ענבים. אתה מפרק אשכול אחרי אשכול אחרי אשכול אחרי אשכול, שם בתיק, היינו באיזשהו שלב כבר מגיעים עם שקי שוק כאלה, ומעמיסים, מעמיסים, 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 וזה משהו שאחרי זה החקלאי שמגיע לשם קולט שחצי מהכרם שלו הלך. וזה משהו שהיינו עושים כל יום, כל סיור, היינו נכנסים לשם, כותפים את הענבים, שמים אותם בג'יפ, חוזרים, ומפנקים את החבר'ה במוצב שמגיע להם. הכרמים של היהודים היו אוף לימיט. זאת אומרת, קודם כל זה אסור הלכתית, כי לגנוב מיהודי זה לא בסדר. ואני בתור חייל שהיה בן ישיבה יודע את זה טוב מאוד. לגנוב מפלסטינים זה בסדר, הם גויים. לגנוב מיהודים זה קודם כל אסור על פי הלכה. אבל מעבר לזה שזה אסור על פי הלכה, אתה לא תגנוב מיהודי. הם בצד שלך, הפלסטינים. הם הנודניקים שבגללם אתה נמצא שם, בגלל שהם עושים את הצרות האלה שהם עושים. זאת הסיבה שאתה נמצא בחברון. זאת אומרת, הענבים האלה שגנפנו מהכרם, היו באיזשהו מקום, אני תפסתי את זה בתור איזשהו משהו הוגן. זאת אומרת, אתם דופקים את החיים שלי. בגלל הקיום המעצבן שלכם, אני צריך לשרת בצבא. לפחות אני אקח מכם כמה ענבים. אבל הכרמים של היהודים, אף אחד בכלל לא חשב להתקרב אליהם.